הכל אפשר לומר שטוב, הכל ככה נעבים, כולם קולטים מכל הכל טהור. עובדים קשה ומזיקים, אך יש שנים של שקט תתעלמו, וכל בוקר נרגעים, הם מביטים אל הגלעד לימוד. אביב נשאר, אתי יעדי, עובד לחי בחלתי. אני רוצה ומספר, שגם מחר הוא נשאר, האור למשפחתי. אביב נשאר, אתי יעדי, עובד לחי בחלתי. אני רוצה וגם מחר הוא נשאר, האור למשפחתי. אני יודע מה אינו נכון, אבל אני לא מכירה ולא סובל אפילו מן החור. באמת זה בית חם, אפילו שמדובר ביום קליל, אתה יודע גם לך, האווירה מוישת האוויר. אביב נשאר, אתי יעדי, עובד לחי בחלתי. אני רוצה ומספר, שגם מחר הוא נשאר, האור למשפחתי. אביב נשאר, אתי יעדי, עובד לחי בחלתי. אני רוצה ומספר, שגם מחר הוא נשאר, האור למשפחתי. אני רוצה ומספר, שגם מחר הוא נשאר, האור למשפחתי. ערב טוב וברוכים הבאים. כן, אנחנו קצת נרגשים ואולי גם קצת מבולבלים, אך תבינו, הן לא כל יום 50. והערב על במה שטופת אור תראו פרי עמל של דור ועוד דור ועוד דור. נעלה מחרוזת תמונות חדשות וגם ישנות, בצלילים ובקריאה, בשירה ובתנועה, במשחק ומחול, בקיצור מכל וכל. לא נלאה אתכם בדיבורים ונזמין את המברכים. דג'ן, מזכיר נווה איתן, לבמה ראשון מוזמן. ולפני שניתן לו לשאת את דבריו, תרשו לי לציין שכולנו איתו ומאחוריו. ערב טוב. נווה איתן חוגגת יובל לעלייתה על הקרקע בעמק בית שאן. זכו ותיקינו להקים יישוב בארץ ישראל ולגאול למען עם ישראל יחד עם היישובים השכנים את בקעת בית שאן. זכינו אנחנו ממשיכיהם לקיים יישוב זה, ואני מאחל לילדים החוגגים איתנו הערב שיקיימו ויחזקו בעתיד. 50 שנות נווה איתן מקבילות ומושפעות מאירועים והתפתחויות שעברו ועוברים על עם ישראל. המייסדים, זרם חלוצי בתנועה ציונית כללית בפולין שנקראה עקיבא, נאבקו על זכותם להתיישבות ודווקא בעמק בית שאן. העלייה על הקרקע הייתה במסגרת התיישבות חומה ומגדל, קודם במעוז המשותפת ואחר כך כיישוב עצמאי. והאזור מהקשים להתיישבות, שומם בלב אוכלוסייה ערבית, מרוחק מהמרכז, אקלים קשה, קרקע גירית דלה ומים מלוחים. מלחמת העולם ושואת יהדות אירופה קטעה וחיסלה גם את גרעיני ההמשך לנווה איתן. מלחמת השחרור והקמת המדינה, לכאורה המדינה היא תחליף לחלוציות. הקיבוץ נכנס למשבר ובאין עתודה הוא מתדלדל ועומד בסכנה קיומית.
הירתמותה של התנועה, אז איחוד הקבוצות והקיבוצים, וקבלת גרעין גדול של הנוער העובד ולאחריו נוספים, החייתה את הקיבוץ. המלחמות מאז ועד ימינו, ובעיקר מלחמת ההתשה בעמק בית שאן, הדגישו את היותנו יישוב ספר. גם בשנים האחרונות, שנות רגיעה באזור, אנחנו נזכרים בגבול ובסכנותיו מדי פעם. גם למציאות החברתית, הפוליטית והכלכלית במדינה השפעות מכריעות על גורלנו. בעבודה ובמסירות הקמנו משק אשר במשך עשרות שנים היינו גאים בכך שהוא מפרנס את עובדיו בכבוד תוך הישגים חקלאיים מרשימים. בשנים האחרונות, במציאות של כלכלה מטורפת, נקלענו יחד עם חלקים נרחבים בהתיישבות, פרטית ושיתופית, ועם המשק היצרני בארץ ברובו, למשבר כלכלי מאיים, אשר באין לו פתרון משפיע גם על החברה וחוסנה. יש לנו משק אשר גם היום מפרנס אותנו בכבוד, כולל כל הוצאות הייצור, חידוש הציוד, החזר ההלוואות והוצאות מימון נורמליות. אנחנו מצפים שלאחר מימוש תוכניות ההבראה שנחתמו בין התנועות לבין האוצר והבנקים, ובשילוב מאמצים פנימיים להתייעלות ולפיתוח, נחזור למצבנו הטבעי, חברה עובדת המתפרנסת מיגיע כפיה. נזכור היום את אלה שלא זכו והלכו מאיתנו בטרם עת. חברים, נערים וילדים רכים, שנפטרו ממחלות ותאונות, ובנים שנפלו בעת שירותם הצבאי. זכרם מלווה אותנו תמיד, ובמיוחד ביום חג. האחרון שבהם, משה שובוב, זכרו לברכה, אשר נפטר לפני 8 ימים, ואשר רצה מאוד בקיום החג, ובהתאם לרוחו המשכנו בהכנות לקיומו למרות האבל והכאב. דרישת שלום לכולם מרחל שלו, אשר בביקורי אצלה אתמול ביקשה במפגיע למסור את איחוליה והשתתפותה. אני מאחל לכולנו שהחג ישמש לנו צידה לדרך ארוכה וטובה. חג שמח. אני שמח להזמין את מזכיר תק"ם אהרון ידלין לברך ולשאת את דברו. ערב טוב למשפחת נווה איתן, לילדים, לחברים, לכל סולם הדורות ולקהל האורחים. נופל בגורלי בתקופה האחרונה, והדבר הוא לעונג רב, לברך קיבוצים לחג ה-40, בעיקר זה קשור במבצע י"א הנקודות ובהתיישבות שבאה לאחר הקמת המדינה, ולחג ה-50 שמזכיר לנו את מבצעי ההתיישבות של חומה ומגדל. ואני חושב שטוב עושים הקיבוצים שהם הופכים את החג הזה לא רק לחג נוסטלגי, לחג של הזדהות עם מייסדים, עם נחשונים, אלא לחג שיש לו שליחות חינוכית מובהקת, לחזק את התודעה הקיבוצית ולרענן את השורשים הקיבוציים של כל הדורות בבית הקיבוצי. ואני רוצה לאחל לנווה איתן שתצליח לשזור את החוט המשולש, שאני מאמין שכל חלקיו קשורים זה בזה. החוט של רווחיות כלכלית, של ערכיות קיבוצית ושל משימתיות ממלכתית. אני מאמין שהרווחיות מותנה בנאמנות לערכים. אני מאמין שאסור לנו להסתגר רק בדלת אמותינו, וחובה עלינו להמשיך להיות חברה משימתית. ואם נשמור על כל הקודקודים של המשולש הזה, נצא למרחב. איחולי לנווה איתן לביסוס כלכלי, להתעלות חברתית, והעיקר להמשכיות של הבנים לדור לדור. חזקו ואמצו ויהיו ברכה נאמנה. תודה לאהרון. בשם השכנים, השותפים, יגאל שחר, ראש המועצה האזורית. אורחים, חברים, חברי נווה איתן ובעיקר הילדים.
הייתי מאוד רוצה לברך את חברי נווה איתן, את הוותיקים שפה, הוותיקים שביניכם שהקימו את המקום הזה, ולומר מילה דווקא לאלה שיושבים לפניי על הדשא. לילדים, הדור השלישי, אולי כבר הרביעי של נווה איתן. נווה איתן זה לא סתם מקום לגור בו, נווה איתן זה בית מול הירדן, מול קו העימות עם המלך ההשמי ושגיונותיו. נווה איתן זה רחוק מתל אביב, נווה איתן זה חם מאוד בקיץ, נווה איתן זה מקום שקשה בו הפרנסה, נווה איתן זו ארץ ישראל במיטבה. נווה איתן זה המקום שמי שיושב בו בונה את ארץ ישראל, בונה את העם היהודי. נווה איתן זה מקום שכל מי שחי בו בונה חברה שהיא החברה האמיתית של העם הזה. ואולי יותר מכל דבר אחר, הייתי רוצה לאחל לחברי נווה איתן שבנו בהרבה קורבנות את היישוב הזה, לאחל לכם בשם כל יישובי האזור, שהילדים שיושבים לפניי פה על הדשא יחגגו בעוד 50 שנה את חג המאה לנווה איתן. היו ברוכים. אחרון המברכים, ידידנו שר החקלאות אברהם קצב. נווה איתן, חג שמח וערב טוב. על המצוקה כבר דיברו, על הבעיות הכלכליות שניצבים בפניהם גם כן. את התערוכה ראינו, את הנוף האנושי אנחנו מכירים. לא נותר אלא לאחל לזקוף קצת את הגב, להרים את הראש ולהישיר מבט, לחזק את גאוות היחידה, לדעת שכאשר באנו וכאשר באתם, בכל מקום שאנחנו נמצאים, אף אחד לא הבטיח לנו, כמו שנאמר, גן של שושנים. יש עיתות קשות יותר וקלות, והיום מעט קשה, אבל עם הנוף האנושי הזה, ועם יכולת העשייה שתמונה פה, ועם הדור הצעיר שנמצא כאן, והדור הוותיק יותר שיסייע גם כן ודאי עוד מספר שנים ניכר, יש ביטחון שזה ניתן. יש ביטחון שגם את השלב הזה נעבור, ויש אפילו ידיעה שאנחנו יכולים לעשות את זה, כי כבר עברנו דברים קשים מאלה בעבר. לכל אלה שכאן, ולכל אלה שלא הגיעו לכאן, וודאי מברכים את נווה איתן בחגה, חג שמח ובהצלחה רבה לשנים הבאות. המופע דרישת שלום מהמגדל מביא בפניכם הקהל את סיפור המקום על קצה הלשון. קצת הוואי, קצת זיכרונות, אך בעיקר חשיפת כוחות וכישרונות. אז היו איתנו כאן עם כל בית נווה איתן.
ירמיהו, הנביא ירמיהו, איפה אתה? מה אתה מחפש אותי כל כך? אפשר לחשוב שנעלמתי. חוץ מזה, אתה יכול לקרוא לי ירמי. אני יודע, אולי החלטת לקפוץ העירה. העירה? הצחקת אותי. עד שכאן עובר אוטובוס, המוח יכול להתייבש לך. וחוץ מזה, בית שאן זו גם כן עיר. רגע, אני שמעתי צליל של זלזול על בית שאן. אתה יודע שהקיסר הרומאי, פומפיוס, עומד להרים כאן אמפיתיאטרון. משהו. תגיד לי, החום השפיע עליך? אתה יודע שהרומאים זה בעוד כמה מאות שנים. רגע, מה השעה אצלך? אין לי שעון, אבל בערך 600 לפני הספירה. 600 לפני הספירה. תגיד לי, דרך אגב, בשביל מה הוא צריך כאן אמפיתיאטרון כזה גדול? מה אתה יודע, אתה כבר זקן. שלום חנוך רוצה לחכות שם לאיזה משיח, וההוא שלמה ארצי רוצה להסתלבט עם הצעירים. איי, מה שלהם יש בראש. תשמע, אני הולך להתנחם בכמה נבואות. לך, בחייך, רק תיתן משהו אופטימי. לחבר'ה כבר נמאס מסופות ואסונות. רגע, תן להתרכז. מי יתנני במדבר מלון אורחים, ואשבע את עמי ואלחם עמו, כי כולם מנאפים. מה הקטע שלך עם הנאופים, ירמי? יש לך כאן עסק עם פולנים, אל תדבר על זה בקול רב. וחוץ מזה, אולי תמצא לי איזה פינת צל במדבר הלוהט הזה. שמע, בוא נקפוץ לנווה איתן, יש שם גם נחלאיות חדשות. נחלאיות? שובב קטן. רגע אחד, מאיפה שמעת על נווה איתן? אני עם הקטע הזה טרם יצאתי אל העם. אל העם אולי טרם יצאת, אבל על המחשב שלך כבר תקתקת את זה. אתה רוצה שאני אגיד לך מילה במילה? נו, תגיד. הנה, פרק מ"ט פסוק י"ט. והנה כאריה יעלה מגאון הירדן אל נווה איתן. תגיד ירמי, איפה אתה רואה פה אריות? תסתכל כאן על כל החבר'ה האלה. האם לא אריות הם אחד? וואלה אריות. אבל תגיד לי ירמי, לפני שבאו האריות האלה, לפני שהם באו, מה היה כאן לפני זה? אני אגיד לך מה לא היה פה. ציפורים. אפילו ציפורים לא היו פה. הציפורים הופיעו עם נטיית העצים הראשונים. אני זוכר כמו בחלום את היום הראשון שבו שמעתי ציוץ ציפורים. בפעם הראשונה הבנתי מה חסר כל הזמן ומה גרם להרגשת השממה. הם הופיעו לעינינו ומצאו בעץ מלון אורחים. בדרכן אל שדות הקיץ הם התחילו בבית שצילו הוא תחת הדרכים. הציפורים הם בנפשנו מכם אותם נודדים אבל נפל מגינו לאושרנו והוא על מקומו קבוע נפעיתו הציפורים באו תחילה בודדות, נודדות כמו אחרי המבול. תחילה הייתי מסופק אם יחזיקו מעמד. הן נראו בעיניי כמרגלים ראשונים שבאו לטור את הארץ, וזה היה עבורי סימן לעתידנו. אם יתמידו הציפורים ויקו שורש במקום, נחתו בגעגוע
מה שצמח מן השממה. אם נשארנו איתנו, זה האות שכאן ניצחנו, להשיב חיים לאדמה. לציפורים שבנפשנו, כי כמותם היינו נולדים ברוח. אבל נפה בנינו לראשנו, והוא על מקומו קבוע, ובעיתך ללב בטוח. לשמחתנו, הציפורים בישרו לנו בשורות טובות, כי מדי יום ביומו רבו ובאו מינים חדשים להשתכן במקום המתעורר לחיים. הבוקר, שבו התעוררתי לראשונה לציוצם, נחרט בזיכרוני כיום חג. בברכה והעם עלינו, כל שנה חולפות בינינו, ונחות מתורח המצב. שירתן יפה לעמק, שידעת רמה זוהמת, ולאיש שיקול של מעצר. הציפורים הם בנפשנו, כי כמותם היינו נולדים ברוח. אבל נפה בנינו לאושרנו, והוא על מקומו קבוע, ובעיתך ללב בטוח. איציק, אנחנו אורזים את החפצים וחוזרים לתל אביב, מספיק לי. רחל, אני מפה לא זז. עברנו את כל הארץ עד שמצאנו לנו את הפינת חמד הזו. בחייך, מה? מה פינה? איזו פינה? זה מדבר שממה פה, אין טיפת אוויר לנשימה. את זה אמרת גם בתל אביב. בתל אביב? לפחות היו לי בגדים יפים משלי. תראה מה קיבלתי מהשיתוף, תסתכל. זה דווקא מתאים לך. דרך אגב, נדמה לי שראיתי את זה לפני שבוע על שנקה או ברונקה. אתה צודק, מאז שהגענו כל הקיבוץ לובש את הבגדים היפים שלי ואני צריכה להסתובב עם חלוק כזה עלוב. רצית קיבוץ רצית, אז יש לך. אני רציתי! מי אמר שאינו מסוגל להתמודד עם 16 שעות עבודה? ומי אמר שנמאס לו להיות חייב כל הזמן? ומי אמר שחינוך ילדים זה לא חינוך, רחל, אולי תשתקי כבר ותני לי להשחיל מילה. את חושבת שרק לך קשה? ומה איתי? מה יש לי לעשות כל יום אחרי שעה 12 בצהריים? אפשר להשתגע. קמים בשעה 4 בבוקר לחליבת בוקר, עובדים עד 12, מה אחרי זה? כמה פעמים אפשר ללכת עם הילדים למסיל? בעיר הייתי גומר בשעה 4 בסולל בונה, עובד אצל קבלן פרטי ככה עד שעה 8 בערב, חוזר הביתה, חוטף איזה סנדוויץ' ועושה עבודות פרטיות בשכונה עד שעה 11 בלילה. נו, והיה לך טוב כל כך אז? רחל, אני עוד לא גמרתי. והחום הזה אפשר להשתגע, כאן זה קצה גבול מחייתו של האדם. אני לא יודע איך הפולנים האלה לא נשרפו כאן. איציק, תסתכל על הילדים, תראה איזה תחפושת. מאין השגתם את הפיג'מות האלה? היינו במחסן בגדים במדידה. נו, אז אם מודדים לכם, אי אפשר לתת לכם משהו קצת יותר מתאים? מדדות, אבל יצ'קה הזו כיסרנו את הצורה. כל בגד שהתאים לנו ככה היא אמרה. זה יתאים לקטנים. מאין היא השיגה את אלה? אלה מהגדולים. יצ'קה אמרה שאני לא צריך לדאוג. עכשיו שאני בקיבוץ, אני גדל מהר. בתוך שנה-שנתיים הבגדים יתאימו לי. רצית קיבוץ, אז יש לך. אני רציתי, אז מה? יאללה, לכי להשכיב אותם כבר, יאללה, מספיק. כשדניאל ישן כל העולם, ציפור קטנה בקן, השמש בתחתיו.
ונסיכים גם כן מכל האגדות, בשלגיה בחור שבעת הגמדים יוצאים אליו מכל ספרי הילדים. כשדניאל ישב דניאל ישב כשדניאל ישב שני פרפרי זהב עודרים גומות של חן באודם לחייו, ומלאכי מרום סביב מרשותם שומרים על החלום שהוא חולם עכשיו. כשדניאל ישב שומרים על החלום שהוא חולם עכשיו. כשדניאל ישב דניאל ישב ילדים, אתם זוכרים איזה יום היום? היום יום שישי. נכון חמודים, ואיך כולכם זכרתם שהיום יום שישי? כי היום מחלקים גבינה לבנה עם פרטי שוקולד. נכון חמודים, ומי שרוצה לקבל גבינה לבנה עם פרטי שוקולד, מה צריך לעשות? צריך לגמור הכל מהצלחת. נכון, ולמה לגמור הכל מהצלחת? כי באפריקה יש מיליוני ילדים רעבים. נכון. אני הולכת לחלק המרה פה. כולכם רחצתם הידיים? כן, אני רחצתי, אבל נדמה לי ינקלה תשב. שוב אתה מנסה לא לאכול את המרק? מרה במרק חם בקיץ. אז למה מכריחים אותנו לאכול מרק חם בחום כזה? מי רוצה להסביר לקורינקה למה צריך לאכול? אני יודעת. כן. כי המרק החם מחמם את הגוף, והגוף מזיע, וככה נהיה לנו קר. מטומטמת. לך אולי קר מטומטמת אחת, אבל אני מעדיף ללכת לבריכה. לא רוצה איריקה, אם אתה לא תגמור את האוכל עד הסוף, גם בשבוע הבא אתה לא תלך. המטפלת, יש לי שאלה. תשאל, אבל תמשיך ללעוד. אם באפריקה יש אלפי ילדים רעבים, אז שהם יאכלו את המרק, נכון? אם אנחנו נאכל את המרק, הם יישארו רעבים. לא הכל אתה צריך להבין. חוץ מזה המרק לא טעים. ילדים, אוכל לא צריך להיות טעים. אוכל צריך להיות משביע. עוד מעט עוד יתחילו להכריח אותנו לאכול שוב שמן דגים. לך?
לך בכלל אין זכות לדבר? אילו היית שותה את שמן הדגים כמו ששוקי שתה, אז היום היית גיבור וחזק כמוהו. המטפלת, כן. את רוצה שאני אגלה לך סוד? כן? שוקי לא שתה אף פעם את השמן דגים שלו. לא. אני שתיתי גם את שלו וגם את שלי, ותראי מה יצא ממנו ומה יצא ממני. אני מחלקת גבינה מתוקה עם בסיסי שוקולד. מה זה פה? מה זה? ככה לימדתי אתכם לשבת סביב השולחן? מוישלה, תסביר לי למה כולם עומדים סביבך. אני שונא גבינה לבנה עם בסיסי שוקולד. מוישלה, למה אתה לא אוהב גבינה לבנה עם בסיסי שוקולד? אצלנו בבית אמא שלי אף פעם לא נתנה לנו לאכול איכס כזה. אצלנו בבית אכלו דברים טובים, אכלו חומוס, אכלו מלוח, אכלו חוג, לא איכס כזה. מוישלה, אצלנו אתה תאכל כל מה שנותנים לך, ובסוף תגדל ותהיה לבן. חוץ מזה, לאוכל לא אומרים פיר. ילדים, מה אנחנו עושים כשגומרים לאכול? הולכים להתרחץ ומנקים טוב את האוזניים. נכון חמודים, ואחר כך כולכם הולכים למיטות לעשות פיפי, ואחר כך להתכסות ולהסתובב עם הראש לקיר. נכון חמודים. ביתנו כאן בבית איתן, אולי קטן אך חמור איתן. ביתנו לעד ופה מיוחד, בשמש נולד מקומו ובעיקר. בבית איתן של סבא ואבא וסבתא ואמא, ביתנו כאן מבטנו קדימה. בבית איתן של סבא ואבא וסבתא ואמא, ביתנו כאן מבטנו קדימה. ביתנו ישמח גם בטוב רעה, העומר ישמח עוד ישמח ברכה. ביתנו חכם ישפוט ונבחן, וזו הבטחה שנביא אותך. בבית איתן של סבא ואבא וסבתא ואמא, ביתנו כאן מבטנו קדימה. בבית איתן של סבא ואבא וסבתא ואמא, ביתנו כאן מבטנו קדימה. קיבלתי את התפקיד של סדרן העבודה. אני חשבתי בהתחלה שזה יהיה אכבר ג'וב, אבל הנה אני צריך למלא כל מיני חורים,
לסדר אחרי החזרות והכל, כי כולם בורחים הביתה. טוב, נראה היום איך שיהיה בעבודה, בטוח שיהיו צרות. סוזן, מה נשמע במטבח? אני מחפשת אותך. מה קרה? את המפתחות של המטבח, אני נוסעת אותם. לאן? לאנגליה, לשבועיים. מה את עושה באנגליה? לא יודע שהיא שלחה לי כרטיס, 20 שנה לא הייתי שם. טוב, מה אני אעשה ומי יחליף אותך במטבח? ג'קי, נורמה, זה לא בעיה. לא בעיה. שלום, מה קרה? מה זה? המפתחות של המכנסה. מה קרה? גם את נוסעת? אני נוסעת לאוסטרליה. לאן את רצה שם גם? לאן את נוסעת? לאמא ואבא. לאמא ואבא, כולם נוסעים פה. הלו, איזה מזוודה, תכף תגידי לי שגם את נוסעת, נכון? כן, אני נוסעת לקנדה היום. לקנדה, ומה יהיה עם חדר האוכל? לבן אחי, יש במקווה. באמת חשוב מאוד. אני לא יכולה לעבוד היום. לא יכולה, ומי כן יכול? ג'קי, את תצילי אותי במטבח, בחדר האוכל, במכבסה, מה אני אעשה? אני לא יודעת, אבל היום אני לא יכולה לעזור לאף אחד, אני נוסעת ללונדון, אחי מתחתן. אחיך מתחתן, אבל כבר נוסעים ללונדון, מישהו אחר. אבל זה מקום גדול, ויש מקום גם בשבילי. יש מקום, ותכף תקחי גם את בעלך, נכון? גם בשבילו. שימו לב לאינטליגנט. כן, מה קרה איתך? לאן אתה נוסע גם? ג'קי נוסעת לאנגליה, למה שאני לא אסע גם כן? באמת, למה? חוץ מזה, יש איזה משחק בין ארסנל ומנצ'סטר יונייטד שאני רוצה לראות. אם זה ארסנל, אז זה באמת מצדיק כל נסיעה. אז שיהיה לך בהצלחה, יהיו לך את המפתחות. כל המערכת המים משותף, שלום. שלום, שלום, הנה עוד אחד בא. מה אתה בא לעבודה כל כך אינטליגנט גם? מה קרה? מה יש? אל תעמוד לפני הקהל. מה יש? מה הבעיה? מה זה, קהל זה? נו, מה קרה? תשמע, אלי, אני מאוד מצטער. אני נוסע לראות את המשחק בין מנצ'סטר יונייטד וארסנל. אני אוהד של מנצ'סטר יונייטד כמה שנים, מתחייב לראות את זה. אחד ארסנל, עכשיו אתה. קח את המרסס שלי. ואני ארסס. ואתה תרסס.